דו פריינטה, מנכ"ל יושב ראש, מנכ"ל איגוד ה-MMA בישראל, לוחם מקצועני לשעבר, 12-6, נכון? ככה בוויקיפדיה. זה בוויקיפדיה, אבל יש לי עוד הרבה קרבים. בתקופה שאני נלחמתי, לא הכל היה נרשם. יש לי בתכלס 25 קרבות, 17-8. זה תכלס. 17-8. מה שעשיתי, אבל אז היו קרבות שלא נרשמו. ועכשיו יש לך את אימפריאט פריינטה? אימפריאט. פריינטה אקדמי. פריינטה אקדמי. כן, מועדון שלי. זה המועדון שלך, ואתה מאמן איפה? אני מאמן בכפר סבא. בכפר סבא, מגניב. אז אפשר לבוא להתאמן אצלך. רצוי אפילו. כן? כן. אני יכול לבוא? בטח. מתי האימון הבא? אתה תהנה. מה אתה רוצה להתאמן? ג'יוג'יצו או MMA? אני רוצה האבקות. האבקות? כן. יום רביעי בשעה 7. אני מגיע. כן. מעולה. יאללה, הדלקת אותי בחזרה לתחום. יאללה, נו. לא התאמנתי כמעט 8 חודשים. יאללה, אני ממליץ לך להתחיל מג'יוג'יצו. ג'יוג'יצו? כן, ג'יוג'יצו זה... עשיתי טיפה ג'יוג'יצו. אני... לא מספיק. בן כמה אתה? 32. 32 אתה בן צעיר, אבל ברגע שאתה מתחיל להגיע לגילאי ה-35 פלוס, משהו קורה לתודעה כשאתה מקבל מכות, את הטראומות האלה. זה הופך להיות הרבה פחות נעים. אנחנו מתבגרים, אנחנו הופכים להיות אנשי משפחה, אנחנו הופכים להיות אחראים. הטראומות האלה הן קשוחות. ובג'יוג'יצו, יש לך את האפשרות להילחם בכל הכוח, להפעיל את כל הכוח שלך על היריב שלך, ושהיריב שלך יפעיל עליך את כל הכוח שלו, ואין טראומות, זה הרבה יותר נעים, זה הרבה יותר מפתח מכל הבחינות, גם מבחינה פיזית וגם מבחינה תודעתית של לחימה. אז זה טיפ קטן. כן, אני זוכר מהניסיון האישי שלי, היה לי המון איגוף תאילנדי, ועולה מוכר ילד בן 16-17 עם מלא מרץ ואין לי את הכושר שלו. סיבוב השני, אתה מתחיל לחטוף אגרופים לראש. כן. לא צחוק. כן. כאילו, ילד בן 17 צנום, אבל... בטח. אבל אתה מופתע פתאום מהכוח. והמכות הופכות להיות כואבות. לגמרי. הוא בן 17, זה לא נכון. כן. מתי אנחנו מגיעים למקצועני פה בארץ? אני אגיד לך את האמת, כן. זה ממש לא מעניין אותי. לא מעניין, לא. אה? אז מה אני מעניין? לא חושב, אני לא חושב שאנחנו יכולים בעשור הקרוב להגיע למקצועני ישראלי פרופר. הסיבה היא... יש כמה סיבות. קודם כל, אין כסף לתחזק את זה. זה יקר מאוד. ראינו, הרבה אנשים עשו פה קרוב מקצוענים, והרבה אנשים לא המשיכו בגלל, בסוף זה הכל היה כלכלי. אז הפלטפורמה החובבנית היא הרבה יותר משתלמת. מעבר לזה... ה-FA, אתם מקשרים איתם? כולם, אנחנו מקשרים עם כולם. אנחנו מקשרים עם כולם, אבל... יעשו פה אירוע, שם אירוע, להגיד לך שממש תהיה ליגה מקצוענית, ישראלית בקרוב, אני מאוד בספק. מאוד קשה לעשות את זה ולעמוד באיזושהי תחרות, כי אין מה לעשות, בסוף זה תחרות עם איגוד שמקבל סבסוד מהמדינה. כמה לוחמים מהלוחמים שראינו הערב מהמנצחים, אתה חושב שיכולים, יש להם פוטנציאל להגיע להיות מקצוענים? אי אפשר לדעת. זה באמת אי אפשר לדעת, כי כל בן אדם, כל נפש של בן אדם היא אחרת. כל אחד עובר את השינויים שלו ואת ההתפתחות שלו. יש אנשים שחווים משברים ומתעצמים מהם, ויש אנשים שחווים משברים וזה פשוט נגמר ונעלם. בגלל זה הפלטפורמה החובבנית היא כל כך חשובה, כי פה בעצם יש לנו את האופציה לתת לאנשים להפסיד בלי שזה פוגע להם ברקורד, בלי שזה פוגע להם בקריירה, בלי שזה פוגע להם בנראות. זה לא פוגע להם בשום דבר. אז הם יכולים להרשות לעצמם להפסיד. יכול לבוא לוחם שבשנה אחת הפסיד את כל הקרבות שלו ואף אחד לא מסתכל עליו. בשנה הבאה הוא יכול להירשם לתחרות, אנחנו לא יודעים מה הוא עושה במכון, הוא יכול לקחת פתאום מקום ראשון ולהיות אלוף ישראל ולהגיע לאירופה ולקחת פתאום אלופות אירופה. זה, אלה סנריואים שיכולים לקרות בחובבני. במקצועני, אם אתה מפסיד שלושה קרבות, קשה. אז באליפות אירופה הקרובה בסרביה, כן. זה יפתח להם דלתות? בשביל לפתוח דלתות, גם זה לוקח זמן. יש סקאוטרים של הליגות הגדולות בתוך IMF. ה-UFC נותן חסות של $1,000,000 בשנה ל-IMF. וואלה. כן. PFL גם עובד בשיתוף פעולה עם IMF. PFL וכבר עם בלאטור ביחד. כן. והארגון הזה מבחריין, איך קוראים לו? שכחתי. זה שכמעט בא לארץ. אין לי להגיד לך. זה שכמעט הגיע לארץ. וואלה, אין לי מושג. לא משנה. אז יש לו איזה ארגון אחד בחרייני, בחרייני זה מלא כסף. הם עובדים גם בשיתוף פעולה עם ה-UFC. אז יש סקאוטרים, ביחד עם IMF, אז יש סקאוטרים. אם אתה משמעותי ואתה מעניין, יחטפו אותך מ-IMF. תוך כדי שאתה מתחרה, תוך כדי שאתה מקבל
תמיכה מהמדינה, מלגה חודשית, בונוסים עליהם, מדליות בסוף שנה. זה לא מסובך כמו בכדורגל, צריך להיות אזרח פה, אזרח שם. כאילו, הם מבינים את העולם כבר היום. יש חסויות, יש עניינים. אני לא יודע איך זה עובד בכדורגל, תסלח לי, אני בור בכדורגל, אין לי מושג. חוץ מזה שיש 20 אנשים שרצים אחרי הכדור ושתיים חכים להם בפינות, אני לא באמת מבין בזה. ראיתי אולי שני משחקים בחיים, אני אוהב את זה. מי אתה חושב שהיה פה הקרב של הערב? וואו, היו פה הרבה קרבות טובים, וכל מיני... קרב האחרון היה הקרב הכי טכני, אין מה לעשות. הקרב של שני אנשים, גם היה שם הפתעה. כן, נכון, ליאור הרי לא פרייר, היינו בטוחים כולם שהוא ינצח. ליאור הרי הוא הפייבוריט. כן. טל דיין, אנדרדוג. איזה הכנעה זה הייתה? ריר נקד שוק. ריר נקד שוק, כן. היה שם דפיקה יפה כזאת, ברורה. ממש. ולא מגיע לו איזה צ'ופר למנצח? בנבחרת. בנבחרת. כל מי שניצח היום הוא בנבחרת. כל מי שניצח היום בא איתנו לאליפות אירופה. עכשיו יש כאלה שגם הפסידו, שאנחנו מכירים אותם. יש כאלה שהפסידו, שאנחנו מכירים אותם הרבה שנים כבר שאצלנו וכבר ייצגו את המדינה. אנחנו לא זורקים אותם לצד. אנחנו נעשה מה שאפשר כדי לספק להם עוד תחרות, כי אנחנו מאמינים בהם ואנחנו יודעים שהם יתקדמו. זהו. מעולה. טוב, משהו לסיום קטן. כן. אני כבר שמעתי דיבורים דיינה ווייט הישראלי, לא יודע, לא רוצה להגיד סתם, לא רוצה להגיד סתם. אבל ככה כבר התחלתי לשמוע. מה אתה אומר על התואר הזה? מחמיא. מחמיא מאוד. אני מחזיק מדיינה ווייט. גם אני. הוא איש עסקים נדיר. מדהים, מדהים. איש עסקים נדיר. יש לו קור רוח. הוא מנהל משברים. אתה לומד ממנו? אני לא יכול ללמוד ממנו כי אין לי איתו שיח, אבל... לא ברמה כזאת, ברמה של לראות את המהלכים שהוא עושה העסקי... אני לא יכול לראות, באמת, המהלכים שלו הם זה לא בקנה מידה של משהו שאנחנו יכולים לעשות. אבל אני כן יכול להבין איך הוא מתייחס, איך הוא מתייחס ללוחמים, לטוב ולרע, איך הוא מתייחס למשברים, איך הוא מתייחס לביטולי קרבות, איך הוא מתייחס ללוחמים שחושבים שהם יותר חכמים מהארגון, איך הוא מתייחס לביקורת שלילית מהקהל. הוא באמת יודע מה הוא עושה. אז אפשר להגיד עליו הרבה מאוד דברים על, על, על כסף ועל כל מיני דברים, אבל הוא איש עסקים ובלעדיו הענף הזה לא היה כמו שהוא. נכון. ואם משווים אותי בקצת ונותן לי תחושה שאני עושה משהו משמעותי לקהל הישראלי, אז תודה רבה. מעולה. היה מעולה, היה אחלה, היה לי מאוד כיף.